שלום לכם, 4 דקות אחרי 9, חיה לילה כמו בכל יום שלישי. לילה טוב לעידן אדמוני. אהלן, מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר, ברוך השם, הכל טוב. יופי, לא הופעת בחורה בגלי צהל. אם זה לא הופעת בחורה? לא. לא. זכית בשירות רום? נכון. במקום הראשון? נכון. לפני חודש וחצי? כן, בערך משהו כזה. שרתי עם אייל גולן. זהו, זכינו במקום הראשון. היה ממש טוב. יפה. כן. איפה אתה משרת כשאתה לא זוכה במקום הראשון? כשאני לא זוכה במקום הראשון? כן. מה אתה עושה בשאר הזמן שלך? נכון, עכשיו אני משרת במודיעין שדה. הייתי עד לא מזמן מפקד הלוחמים במסלול שנמשך כ10 חודשים. זהו, שנתיים פשוט ממש הייתה עבודה מאוד מסיבית, מאוד קשה. וזהו, וסיימתי איתם. ונשארו לך עוד כמה חודשים לשחרור? נשאר לי עוד 8 חודשים בערך. ואתה מחכה לזה מאוד? את האמת, כן, אני מחכה כבר, אתה יודע, שיהיה לי יותר חופש, שיהיה לי יותר זמן לעסוק יותר במוזיקה. מאיפה אתה בארץ? אני מראשון לציון. אנחנו כל תוכנית מתחילים ב5 שאלות. אוקיי. אוקיי? קצרות, ממוקדות, תענה מה שאתה רוצה. אוקיי. שאלה ראשונה, מה הדבר שאתה הכי אוהב? הדבר שאני הכי אוהב? וואו, יש הרבה דברים שאני אוהב. הדבר שאני הכי אוהב, לעשות דברים שאני אוהב. מה הכי מה? תן אחד. נכון לעכשיו, לשיר. אוקיי. פעם זה לא היה ככה? פעם פשוט לא ידעתי שאני כל כך אוהב לשיר. הבנתי. מבין? עכשיו אני הרבה יותר בוגר, הרבה יותר מבין. אני הכי אוהב לשיר ואתה יודע, לבלות עם האנשים שאני אוהב. מה הדבר שהכי מכעיס אותך? הדבר שהכי מכעיס אותי, שמשקרים לי, שלא אמינים. זה קרה לך הרבה בחיים? זה קרה, כן, נפגעתי. אתה יודע, אבל לומדים להתגבר. אבל זה, אתה יודע, אמינות זה דברים זה דבר שהוא, אתה יודע, ערך מאוד מאוד עליון אצלי. מה מעודד אותך? מה נותן לך השראה? מעודד אותי מאוד מאוד. נניח בשנתיים שעבדת נורא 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 קשה בצבא. שיש לי סיפוק מדברים שעבדתי מאוד קשה בשבילם. זה דבר שבאמת נותן לי השראה, שנותן לי כוח לעשות דברים בעתיד, להמשיך ולדבוק במטרה. מה כרגע השאיפה שלך, השאיפה הכי גדולה? השאיפה הכי גדולה שלי... הכי גדולה, תתפרע. אוקיי, זה אולי שמה, אתה יודע, שולי או לא יודע מה, אבל השאיפה הכי גדולה שלי כרגע זה להיות זמר מצליח. להוציא החוצה את כל מה שיש בי. ושאלה אחרונה, כן. אם היית יכול לבחור כל מקום בעולם, איפה הכי היית רוצה להיות עכשיו בזה הרגע? ניו זילנד. ניו זילנד? כן. למה דווקא ניו זילנד? לא יודע, נופים שם מדהימים. היית כבר? לא, אבל ראיתי סרטים. אוקיי. וזה התכנון לאחרי השחרור? כן, נראה לי, כן. נוף זה דבר שמאוד מרגיע אותי. טוב, אנחנו עכשיו, מן הסתם בתוכנית הזאת אנחנו ניתן הרבה כבוד והרבה מקום לשירים. אוקיי. ואנחנו נתחיל עכשיו עם שיר, עם ביצוע שלך לאמיר בניון. כן. שיר שנקרא ניצחתי איתי הכל, של זמר מאוד מאוד גדול, אמיר בניון, שפשוט יוצר קלאסיקות, ואני לקחתי אותו למקום אחר, ביצוע שלי. זהו, תהנו. אנחנו בחייל לילה עם עידן אדמוני שזכה במקום הראשון בשירות רום, וזו גרסה שלך לשיר של אמיר בניון. כן, זאת גרסה שלי, שביצעתי אותה לא מזמן. זהו. מתי התחלת לשיר? בעיקרון כל האהבה שלי לשירה התחילה מהבית כנסת. היינו תמיד בערבי שישי, יושבים מגיל קטן, זוכר את עצמי בגיל 5-4, יושב עם סבא וסבתא וכל המשפחה יושבים, שרים את מזמורי שבת. הייתי אוהב תמיד לצרוח את זה, הייתי אוהב תמיד להוציא את הכל. זה התחיל משם בעיקרון. אתה יודע, וזה נמשך לטקסים והצגות שהייתי מופיע בבית ספר היסודי, ואם זה בחטיבה.
לאט לאט למדתי גם משחק בכיתה ו', למדתי עם השחקן יגאל דיקה. אחר כך גם הצטרפתי ללהקה הייצוגית של ראשון לציון, כל ראשון. היינו שם שרים, רוקדים, משחקים, ששם גם במסגרת הזאת היינו בטלוויזיה, היינו בבראבו, תקרא תצליח, שזה היה עם ערוץ הילדים, מחווה לפשנל, שזה היה טקס מאוד יפה, שגם שם שרתי, היה לי שם איזה סולו לאדוני השופט. בקיצור, אתה כבר מגיל צעיר על הבמה, אתה רגיל לאור הזרקורים, להמולה. ממש, זה תמוה, כשזה תמוה בבן אדם, זה פשוט חייב לצאת החוצה, בשלב יותר מאוחר. למרות שיש הרבה אנשים שמגיל מאוד צעיר עושים מוזיקה ומנגנים ולומדים, והם לא נחשפים אל הקהל ולוקח להם הרבה מאוד זמן, אם בכלל. נכון. תשמע, אני לא אגיד לך שזו בעיה. יכול להיות שזאת בעיה, אבל תלוי לאן אתה הולך, תלוי ברגע שהקהל אוהב אותך, אוקיי, ברגע שאתה דבק במטרה, ואתה תאמין בעצמך, לא משנה מתי. זה יכול לקרות בגיל הכי צעיר, וזה יכול לקרות גם בשלב יותר מאוחר. ברגע שאתה תהיה דבק במטרה, בסופו של דבר אתה תצליח. ולפעמים זה גם כרוך גם בהרבה עבודה. אתה חושב שהעובדה שכבר מגיל צעיר התרגלת לעמוד מול קהל, עזרה לך כשהגעת למופע בשירוטרום? כן, בוודאי. ספגתי הרבה דברים, למדתי הרבה דברים. אני חושב שבזכות זה גם הצלחתי. כאילו, אתה לא יכול להגיע לשם, תראה, גם היו אודישנים לתוכנית הזאת, ולא סתם קיבלו אנשים. בסופו של דבר, כשאתה עובר את האודישן, זה מאוד מחמיא, אתה יודע. כן. היית גם באודישנים לכוכב נולד, נכון? נכון, הייתי גם, בראשון הייתי. הגעתי ל-75 האחרונים, וזהו, כבר באודישן, לא טועה, השישי כבר, הייתי כבר גמור. גמור מעייפות? כן. לא הלך טוב שם, אבל הגעתי למקום מכובד. כשראית הצלחה של חברים מהאודישנים, שירי מימון הייתה איתך, נכון? נכון. אז מה, אתה מרגיש קנאה או איזה כעס עצמי? למה לא השתדלתי קצת יותר? הייתי היום אולי מייצג את ישראל באירוויזיון? את האמת, תראה, שירי מימון, אני זוכר אותה, ישבנו ביחד באודישן, כאילו עשינו ביחד את האודישן הראשון. אני זוכר אותה, ישבה שם והיא, אין מה להגיד, היא מוכשרת. אבל להשוות אותי אליה או דברים כאלה, כל אחד מוצא את הדרך שלו, היא הצליחה וכל הכבוד לה, וכל הכבוד לכל הזמרים שמצליחים. אבל אני רוצה להתחיל עם הדרך שלי. מה אתה אוהב לשיר? איזה סגנונות מדברים אליך? אני אוהב בעיקר שירים ישראלים, נשאר ישראלי בעיקר. איזה ישראלי? איזה ישראלי, איזה סגנון, אני אוהב יהודה פוליקר, בועז שרבי, מאוד אוהב אותו, שלומי שבת. כל אתה יודע, זמרי נשמה. זה בדיוק, זמרי נשמה. אני חושב ששירי נשמה זה השירים שהכי ממצים את הזמר. יותר שירים שקטים, אני יותר מתחבר אליהם. אתה לא עובד לבד, נכון? כרגע? כן. מה, במוזיקה? זאת אומרת, יש אנשים שעוזרים לך, אנשים שאיתך, אנשים עד לא מזמן, אתה יודע, תמיד שאפתי ותמיד כן עבדתי לבד. מה זה עבדתי? כרגע אני לא עוסק בזה. אבל אתה יודע, זה היה בגדר התחביב, אבל אני מקווה שעכשיו התחילו להתפתח דברים. אני מאוד מאוד מקווה. לעבוד עם נגנים, להקליט? כן, יש לי בזה קצת ניסיון. זאת אומרת, עבדתי עם נגנים יודע, פה ושם, גם בשירוטרום, אתה יודע, הרבה חזרות עם הנגנים, וגם בסינגל שנשמע יותר מאוחר. היו שם נגנים מהשורה הראשונה פה בארץ. ואתה עדיין בקשר איתם? אתה עדיין בקשר עם אייל גולן לדוגמה? עם אייל, לא בקשר בדיוק ישיר, אתה יודע, כל אחד הלך לדרכו, אבל אתה יודע, זה לא קשר ישיר. כמה המשפחה שלך מעורבת בכל מה שאתה עושה? קודם כל, המשפחה שלי תמיד תומכת בי. אם זה אמא ואבא שלי שבאמת כל כך התרגשתי לראות איך הם היו נרגשים שזכיתי, ואתה יודע, כי הם רואים אותי מגיל קטן, תמיד אוהב לעלות על במות, והם רואים איך הילד שלהם גדל ופתאום מצליח,
באמת שזה מאוד מרגש, ותמיד המשפחה שלי תומכת בי, אם זה הדודים והדודות וסבא וסבתא, ובאמת, אני מעריך אותם על זה. איזה שיר אתה רוצה שנשמע עכשיו? השיר הבא נקרא חלומות, שבמקור הוא של רוחמה רז, שחידש אותו יעל גולן. את השיר הזה גם לא הוצאתי, אבל הקלטתי לא מזמן. זהו, בוא נשמע.